וזו יבוא. הכל עלייך, הכל עלייך, הכל עלייך אהובה. וואי, שוב הכל מטונף ומגעיל ואיך. יכולה למצוא, אני פשוט מחזיקה את המועדון הזה. את מחזיקה את המועדון כמו שצריך. התווים שלי בדיוק פניקה של אתמול. טוב, לא הבנתי. איפה כולם? אבל סטאר, מה אתה לא מבין? אבל את טועה, את טועה, אני תמיד אפילו. צודק, את לא לומד, אני תמיד צודק, את טועה וואי, בכלל. סטאר, אימא'לה, תקשיב. זהו, אנחנו סטוץ, זהו, זה נגמר. אין בעיה, שלי תמיד שם. בוא תתראה לי מה זו אהבה. מה? עכשיו בדוק לא יחשבו שאנחנו ביחד. אין מילים בפי כדי לתאר, לפתע עברתי מחר. היי אלי. וואי, תקשיבי, אני לא יכולה איתה כבר, באמת. פשוט כלבה. כאילו, אנחנו היינו במסיבה וזה. תקשיבי, טוב, חיים. אני הגעתי פה להקים, אני אחרי חדר כושר ופילאטיס, נדבר איתך אחר כך. ביי. סע לאט, סע לאט. ראיתי שזו פאני? סטאר, די, תפסיק. יו, די, סטאר, די. טוב. כן, אבל הבאתי את הרכב עם הדרכם. כן, כן. כן, ואני אחביא אחרי זה את שלי, ורק אז אני אחזור הביתה, סבבה? טוב, אבוש. טוב, אני נכנסת. טוב. ביי, אבוש. מתגעגע ולא מבין לאן הלב שלי נוסע. אוי, אין לי כוח לאף אחד. באמת. אם המשאית לוגיסטיקה שלי לא מגיעה, אני לא יודעת מה אני עושה למישהו, סבבה, אני אהרוג אתכם. זה כאן, הוא לא הוא לא. מה לי, תרגיע, אתה לא היחידה שמחזיקה פה את המועדון. חברים, לא יודע מה איתכם, אני מגיע הכי הרבה. טוב, סבבה. שוב על שמש. אז עכשיו אתה חוזר בחזרה. וואי, אתם פשוט לא מבינים. הייתי עכשיו יליצ'קיק את המותונת שלי. הייתי עכשיו במרוץ סוסים בצפת. היה מטורף. תעשו מקום, יאללה בר, זוזי. תפתחי, יאללה. תפתחי. וואי, היה פשוט
מדהים. חיים מרחם. תירגע, הכל בסדר. רגע, להוריד את זה. וואו, הכיף. יושב אני בין דורגים, כבול אני באזיקים. איזה מניאק. 3 hours later. רגע, מספיק, די! תקשיבו, אני ומאיה דיברנו והיא אמרה לי שאנחנו צריכים לעשות פעילות כאילו לסוף שנה וצריך לעלות כל מיני רעיונות. אפשר לעשות, רגע, תחשוב. אפשר לעשות על מסעית של לוגיסטיקה, ואז להדביק כזה את בן דרורי ולהראות וללמד את בן דרורי לנהוג במשאית, ואנחנו נעשה כזה הרבה דברים. עופרי, זה רעיון מטומטם. כאילו. ואם כבר זה, אפשר לעשות כזה פעילות על אובססיות של חניכים למדריכים, הרי זה ידוע. מלי, זה ממש לא thing כרגע. שואה זה טוב. לא? פסיכומטרי או טריוויה, מתמטיקה? יואו, יא שמאלנית, יא מצביעת אפריל, כמו איה, המצחיקה הזאת. תתקדמו רגע, אני הולכת להביא אוכל. מה רע בשמאלנית? זה קור פה, אולי נכבה את המזגן. בא, זה חם פה. בא, זאת את תתחילי את המזגן? מה נראה לך? את לא מבינה שחם לי? חם לי, חם! נשימה, את עכשיו במקומי. אני שנה 19 מעלות, סבבה חם לי, אוקיי? בעיה אוכל שלה. ירגיע אותי. וואי, צריך לעשות פעילות על אלימות פיזית, שטל בידרמן הארס הזה ילמד כבר. ואני לא צ'חלה. אם כבר מדברים על טל בידרמן הזה, גם הוא וגם ליבי, באמת, פה רק כלום הם לא עושים, באמת. אם כבר מדברים על האלימות, באמת, צריך כאילו... אנס! יש לכם רעיונות? לא. טוב, אתם יודעים, יש את השכבה מתחתנו, כאילו, ד' וזה. ממש לא. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בין דמעות ובין כאב. אני הולך, זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות.